ידעתי שהממשלה והמדינה שאני נמצאת בה הזניחה אותי. נורא קשה לגור במקום שנופלים בו קסאמים יום יום. אף אחד לא עשה עם זה שום דבר. ועכשיו עושים, אני מאוד שמחה שעושים, ועכשיו אני מרגישה הרבה יותר טוב, ואני גאה שהמדינה שלנו זה צה"ל, יצא למבצע הזה, ואני מחזקת אותה, ואני באמת מתפללת שיחזרו לביתם בשלום. המשפחת מונטי לא הצטברה בכל מיני דברים בארץ, בבידוד, ואולי צריך לתת לתת מייתיים בין השניים, הולכים להינשא, מתי? ביוני, בעברת השם. ביוני, שאלת מה, מזל טוב. אני מאוד מקווה שלא, החבר'ה הכי נורמלי שראינו מסדרות אי פעם. יש לי תחושה פנימית, גם בלי להתייעץ עם אורך את המשדר שאף עוד ניפגש במהלך.
יש!